חזרתי אליך אחרי כל הזמן האבוד הזה. אבל אבא שלי נטש אותי ביער בן שמן, ואחרי זה לקחו אותי לבית יתומים. זה לא היה סדר הדברים. נכון, אבל... קח את התפוח אדמה הזה וזרוק אותו לשם לשקית! אבל אני לא ספורטאי. איזה מין תירוץ מטופש זה? זה ממש לא הטקסט. נכון. אבל האינטונציה הייתה נכונה. אז זה לזרוק אותו לשקית! אבל אני לא ספורטאי. אתה תהיה. אני לא יודע מה קורה לי היום. איך? סליחה. וואו. מעניין, לא מעניין. עוד חודש מהיום תיארך תחרות הקרטושקס האגדית. אתה יכול להירשם ולהיות קרטושקאי מומחה. תנו לנו איזה רמז לגבי ההמשך. כן. דרברתי שם קשקושים, אז...